בתמונות האלה יש פוטנציאל להצית מחדש את מלחמת משפחות הפשע בעולם התחתון. מה שאתם רואים כאן אלו צילומים נדירים של מי שמוגדר במשטרה היעד מספר 1 והעבריין מסוכן יצחק אברג'יל, סופג מכות באמצע הרחוב מבני משפחת אלפרון. הנה כאן אפשר לראות את אברג'יל ולידו אריה אלפרון. אלפרון חובט באברג'יל שפונה למכוניתו כשהוא שוטט דם מראשו. מאוחר יותר הוא נתפס כאן במצלמת האבטחה כשחולצתו מוכתמת בדם. התמונות האלה עומדות במרכז כתב האישום שהוגש השבוע נגד שניים מאנשי אלפרון, יוסי בצראוי וטל אזולאי. האישומים נגדם קשורים כבר בתמונות האלה. כאן נראה מוטי חסין מאנשי אברג'יל מופל על הרצפה ונבעט בראשו בידי הנאשמים, כך לפחות על פי כתב האישום. הקטטה הזאת נמשכת מספר דקות, כשמאוחר יותר ניתן לראות הנה כאן גם את יעקב אלפרון, בנו דרור ואחיו אריה אלפרון, עוזבים את המקום לאחר שחסין הוקע קשות. בדיסק אומנם רואים דם, בדיסק אומנם רואים קטטה, אבל רואים רק אדם אחד שמכה בפועל. עכשיו, המצלמות הן מרחק רב, והנאשמים שאני מייצג אותם, או את אריה אלפרון, אי אפשר לקבוע שהוא זה שנותן את המכות. אני עוד לא ראיתי אנשי אלפרון מתקוטטים עם אנשי אברג'יל. אני חושב שהמשטרה מנסה ליצור פה קטטה. כל כתב האישום וכל המעצר הזה מלכתחילה הוא מהומה על שום מהומה. ביחידה המרכזית של מחוז תל אביב חוששים שמקטטה על רקע שוק מחזור הבקבוקים תתפתח עכשיו בגלל הפגיעה בכבודו של איציק אברג'יל, מלחמת עולמות.